זהו עץ השוח, עץ חג המולד ביפו. ויפו היא עיר מדהימה ביפיה. אז נכון שכולכם מכירים את הבולאפיה, אבל מעבר לזה יש כל כך הרבה מה לעשות פה. בואו אני רק אגיד לכם רק דבר אחד, יפו יותר חשובה מירושלים. כן, יפו הרבה יותר חשובה מירושלים מהסיבה האחת. מי שרוצה לשלוט בעולם חייב לשלוט בישראל, שהיא הגשר בין אפריקה, אסיה ואירופה. אבל if you want, אם אתה רוצה לכבוש את העולם, אתה חייב לכבוש את יפו, לא את ירושלים שהיא מחוץ לנתיב המהיר. ולכן יפו, בואו לבקר אותך, יותר מהבולאפיה עליו, שהבולאפיה זה דבר מדהים בפני עצמו. אז שימו לב, אנחנו בסוף דצמבר, ותראו כמה זה נפלא פה. יאללה, בואו לבלט איתנו ביפו. אנחנו כרגע בכיכר השכונה.